אני עוצר ומוצא את עצמי נבלע בתוך החרה מאבד את עצמי בתוך האשכרה הדוגרי והרסמי אז מי יציל אותי אם לא אני יש עוד אלפים ומיליונים כמוני משתדל להתרכז להיות רציני אך דעתי מוסחת על ידי המין השני אז אני משנס את המותניים מנגע את המשקפיים תופס את עצמי בידיים וקופץ לתוך המים דופק עוד איזה רעים או שניים וזה כל מה שיש בינתיים בין חבורה לחבורה בין בחורה לבחורה בין הליכה לחזרה כזו ושמצו מסתדרים לא רע בין הפסקה להפסקה בין אם צרה או ארוכה בכל שנייה בכל דקה כזו אין שמצו איזו אחלה להקה כזה המם וו שים וו נון האמסי אך נון חם כמו פיטה בטבון אל תאכל אותי כי אני אגון ותן לי את הקצב כי הפה שלי רדום וואלה אחד ועוד אחד זה שניים כן זו את שמצו זה אנחנו אז תנו לי בגביים יו אתם שואלים איך את זה עושים? בוא אני אסביר לכם איך לזה עונים אז כהן מכין תלכובת שהופכת לביט אני מוציא את החרוזים שלי מהשקית ויחד מתרגמים את זה לעברית ואנחנו יודעים שזה מה שרצית כשהריים נוחת ברייט הפלור נוחת בקיק סבתות זקנות צועקות מדליק בין חבורה לחבורה בין בחורה לבחורה בין הליכה לחזרה כזו ושמצו מסתדרים לא רע בין הפסקה להפסקה בין אם צרה או ארוכה בכל שנייה בכל דקה כזו אין שמצו איזו אחלה להקה Yeah.